עכשיו יצאתי מאולם רפפורט, ראיתי את הסרט אין דרך חזרה, סרט ספרדי, דווקא ממש מעניין, רואים את כל העלילה מכמה זוויות של כל מיני דמויות. אני נורא נהניתי, הסוף לא היה כזה קטרזיס, לא הגעתי לקטרזיס כמו שהייתי רוצה, אבל מאוד נהניתי. אז אני הולך לראות את הסרטים הבאים, אז נתראה. טוב, השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך זה, מזמן לא ראינו קומדיה טובה פה בארץ. מה גרם לך לרצות לעשות קומדיה? קודם כל הסרט הוא קומי בהחלט, וזה דגש חזק. דרמה קומי. אבל הוא קומדיה עם אירוניה. הוא קומדיה שיש בה גם הסתכלות קצת כואבת על החיים, אבל מהצד המצחיק שלהם. אתה בדרך כלל יותר קומי במהות שלך. כן. איך היה להסתדר עם כל הדרמה ואתה יודע, להתחבר? זה היה, קודם כל זה היה חוויה מטורפת זה הסרט הזה, כי זה גם היה, זה משהו נורא אמוציונלי שהבמאי עבר בכל הסיפור הזה, שהוא גם כתב, זה בערך כמעט סיפור על החיים שלו, על הסרט הראשון שהוא צילם. וכאילו הייתה אווירה המדהים לקראת סוף הצילומים, שכבר הדמות עוברת איזה תהליך של שיגעון, בערב הייתי מופיע עם מה קשור, ובבוקר הייתי בבית חולים לחולי נפש. אז זה כאילו, כבר לא ידעתי איפה אני נמצא, אתה יודע, זה היה הזיה.